שלום, כאן מיסטר קומיקס, ואני מעיין רותם גם. אני מציג לכם מי החמישה דמויות בכל הזמנים שהם נגד אחד השני או מחברים שמסתדרים. זה בקשר לקפקום או סגה או DC או מרוול. ארבעה דברים מחכים. חלק מה שאני צריך להגיד לכם שהמספר חמישי או שישי או שביעי כן. אז בוא נתחיל. מספר שביעי זה טאנוס נגד דארקסייד, שני אלוהי המוות, והם צריכים לשלוט על הכל והרוג על הכל. הם בריוני המכשירי המדענים האכזרים בכל הזמנים, שני אלפים מושבעים של ליגת הצדק והנוקמים, וזה אומר שיש להם כוחות מיוחדים. ומי יצח זה טאנוס. מספר שביעי אישי זה מגטרון נגד סיגמה. סיגמה ומגטרון הם כמו אבא כמו בן. הם יכולים לנצח את אופטימוס ומגה מן איקס. זה אומר שמגטרון וסיגמה שני מכונות וקיסרים השולטים ומנהיגים. ומי המנצח זה מגטרון וסיגמה. תיקו. מספר חמישי זה אופטימוס פריים מגמן. אופטימוס ומגמן הם מקורים הרובוטים הבאים בכל הזמנים. אופטימוס פריים הוא יכול להיות כמו איירון מן, אבל לא משנה, הוא אבא של מגמן איקס. אבל מגמן איקס הוא לא מתאים לאופטימוס, אבל כמו הבא כמו בין מגמיקס ואופטימוס הם חברים. מגמן הוא הילד ואופטימוס פריים הוא הגדול המנהיג. מגמן ואופטימוס פריים הם לא אותו מנהיג, אבל זה ככה אותו כזה, כי שני אלו הם מיוחדים, יכולים לנצח את סיגמה, ויילי ומגטרון. זה אופטימוס. מספר רביעי זה ספיידרמן נגד הברק, שני שכונה חברות, הוא המהיר והוא הכביש, אבל זה אותו מדהימים בכל הזמנים, והמצח הזה ברק. הם תמיד יכולים להיות בכל הזמנים. הברק וספיירמן הם חברים שותפים כדי לנצח את זה וזה. מספר השישי זה יוניקרון נגד גלקטוס, שני המורעבים של העולם בכל הזמנים. יוניקרון וגלקטוס הם רוצים לייצר את החיילים של גלקטוס ויוניקרון. יוניקרון יצר את גלבטרון והילדים שלו. גלקטוס יצר את גלשון הכסוף וטראקס. אפילו את נובה שהיא פרנקי ריי. אין להם ברירה, שני יוצרים ואוכלים. אני מנצח את זה. תיקו זה יוניקרון וגלקטוס, זה נקרא תיקו. המספר השני בכל הזמנים הרע עם הרע זה טוב בסדר זה וזאת אלו סיור מון וסטארפייר. שני אלו הן גיבורות הכוכבות
היא החייזרית והיא בת אנוש, אבל שני הגיבורות מכדור הארץ שהאנשי בכל הזמני בני אדם יגן להם, סייר מון וסטאר פייר, הן קלות החזקות העל כי לנצח את מכבירי ודארק סייד. סטאר פייר וסייר מון הם צוות עם מגה מן איקס. המנצחת היא סייר מון וסטאר פייר. תיקו. וואו, מספר ראשון בכל זמני? שני גיבורים אחד שני בזה? איירון מן ונגד מגה מן איקס. שני אלו גיבורים בכל זמנים נגד אולטרון מדריד וסיגמה וכל נבלים. שני אלו אותו רוב מגה מן איקס הוא אנדרואיד ואיירון מן הוא טוני סטארק. אבל לא משנה מה יקרה, שני אלו שנות הורים, אבל הם גם יכולים לעשות כיף. איירון מן והמגה מן איקס הם חברים בכל זמנים הטובים. היה כיף ונצח על זה. ומי נצח? זה לא משנה, זה מגה מן איקס הכחול, הגיבור הראשון בכל הזמנים, וזהו. תודה שהצטרפתם איתי, אני מעריך אתכם גאים מאוד. מיסטר קומיקס יכול להיות חברים איתי, אני גם צריך לתת לכם שתהנו ויהיה לכם יום טוב.